מתוסכלים שהעובדים אף פעם לא עושים את זה כמו שאתם רוצים, לפעמים יש לכם את התחושה שהם כאילו מאמיסים עליכם ומעיקים עליכם ובאים אליכם עם כל מיני שאלות שאתם אומרים, מה זה כל שאלות הקידבק? אני אלמד אתכם איך לגרום לעובדים שלכם להגדיל ראש. למעשה, בדיוק כמו עם הילדים שלנו, האשמה היא רק בנו. בכנס כלים להצלחה בניהול אני הולך לחשוף את הסודות שאיך אנחנו מעבירים הוראות בצורה מוצלחת לעובדים כך שהמשימות יתבצעו כמו שצריך, ובכלל, איך לנהל את העובדים בצורה נכונה שיהיה לנו את כל השקט שבעולם להתעסק רק בניהול. 97 שקלים ל-4 שעות ביחד איתי, נתראה בכנס.